ה-Specification Mime Media Types מאפשר לתאר את הסוג של הקובץ, האם מדובר בקובץ שהוא תמונה, קובץ טקסט וכך הלאה. ה-Specification מגדיר קטגוריה ראשית שהיא אחת מהקטגוריות האלה, ובכל אחת מהן יש קטגוריית משנה. כך למשל, בקטגוריה הראשית אודיו יש את הקטגוריות משנה האלה, כמו MP4, OGG וכך הלאה. כאשר גולשים בווב, מגיע לדפדפן קובץ עיקרי. הדפדפן עובר על הקובץ, מבצע את מה שכתוב בו, ואם בקובץ יש למשל אלמנט IMG כדי להציג תמונה, לדוגמה, אז יוצא ריקווסט נפרד לקבלת הקובץ שהוא התמונה. כאשר משתמשים בדיבאגר שיש לנו בדפדפן, בוחרים פה בנטוורק, נעשה רפרש, נוכל לראות את כל ה-request response שיצאו מהדפדפן, כאשר כל request בנפרד הוא request לקובץ מסוים, קובץ מסוים, למשל קובץ שהוא תמונה, כי אם נסתכל על התוצאה נוכל לראות שיש לנו כאן תמונה קטנה, והאמת זו איננה התמונה היחידה, יש פה תמונות נוספות וקבצים נוספים. בוא נעשה עוד פעם רפרש. כל request הוא request נפרד לקובץ ספציפי. כל request הוא request לקובץ מסוים. ה-response לכל אחד מה-request מגיע עם HTTP headers, אחד מהם הוא content type, וכאן אפשר לראות את הערך של ה-header content type בכל אחד מה-responses שיש ל-requests שיצאו מהדפדפן. הערך של content type הוא צירוף של קטגוריה ראשית / קטגוריה משנית באותה קטגוריה מסוימת, הכל לפי ה-specification Mime Media Types. כך למשל, הקובץ הספציפי הזה, או נאמר, הקובץ הספציפי הזה הוא קובץ שה-content type, ה-header content type שהגיע יחד עם ה-response, שהוא הקובץ כאשר הגיע לדפדפן, הערך של content type הוא text/JavaScript. טקסט זה קטגוריה ראשית, ובתוכה יש לנו את הקטגוריה המשנית JavaScript. JavaScript, קטגוריה משנה בקטגוריה הראשית טקסט. כאשר כותבים תוכנית ב-PHP, הנה דוגמה לתוכנית פשוטה, ובודקים אותה באמצעות הדיבאגר שיש בדפדפן, ניתן לראות שהערך של ה-header content type הוא text/html by default. כלומר, כל עוד לא נשנה את הערך של ה-header content type, הדיפולט יהיה text/html, ולכן כל קוד שנכתוב מחוץ לסקריפט טאגס, למשל אם נכתוב כאן את האלמנט h2 ב-html, הקוד יחזור as is,
כלומר, אם נעשה view source נוכל לראות אותו, וכיוון שההדר content type ערכו הוא text/html, הדפדפן אשר מקבל את הקובץ הזה, זה התוצאה של ה-PHP script sample.php, הדפדפן עובר על הקוד שהוא קיבל ומתייחס אליו כקובץ שה-mime type שלו הוא text/html, כלומר הוא עובר text ומפרסר לפי הכללים של html.